אוקיי, אז קודם כל תודה לך, אסתר. אני לא חושב שהיינו חושבים שזה כבר השנה השלישית, ואני זוכר את שני הכנסים הראשונים, מאוד מעניינים, וגם נראה לנו שהערב יהיה באמת מיוחד עוד פעם. ואני גם רוצה להודות לצוות הנהדר של הבית ספר לממשל, ראשה דוקטור שרית בן שמחון פלג, שהיא ה-director of research של הבית ספר לממשל, אדווה סימנטוב, איפה אדווה? היא בעצם אוקיי, בסדר, מחכה לדני אילון, אוקיי, בסדר גמור. היא אחראית על כמעט כל דבר אחר בבית ספר לממשל, ואיפה לימור רחמנב? לימור רחמנב, שהיא בעצם מזכירת הבית ספר, גם מחכה לדני אילון, אנחנו כולם מקווים שהוא יגיע. אם לא אסורית, תדבר קצת על המחקר שלה. שזה גם מעניין, אוקיי. אני לא רוצה לדבר הרבה, בגלל שאני יודע שיש לנו ערב עיון כל כך מעניין, אני רק אגיד לכם שבית ספר למחקר, בית ספר לממשל, הוא בעצם מכון מחקר, think tank, אם אתם רוצים, שבעצם מתמחה בשלושה תחומים, אחד זה פיתוח בינלאומי, דבר השני זה מדיניות הסביבה, והדבר השלישי, זה בעצם הכנס הנוכחי במסגרת הזאת, זה משילות, good government. אז אני שמח לראות את כולכם, ואני כמוכם, אני אשמח לראות ערב מעניין. אני רוצה להתנצל על השיבוש שנפל בשם של הפרופסור המכובד. בסך הכל אני נתתי את הגרסה הגרמנית לשם הזה. אתם יודעים, האותיות ה' וג' ברוסית זה ג' ובגרמנית זה ה', אז זאת הטעות שלי, סליחה. אני מזמין